שלושה דורות. לפני כשלוש שנים החליט הבת יעד, בנהל ממשל, להוציא חוברת זיכרון, משהו צנוע, שישאר להמשך הדורות. בעבודת נמלים, תוך חיפוש כל גדל זיכרון, כל תמונה נשכחת וכל נכתב, שירוף סיפורים, הזכורים לידידיך מידי הלמדות והמוסד, חבריך לשנות בצנחנים, וחבדיך, מוצא ספר של ממש. ספר אשר אולי נבחר, נבחר ספר משפחה. ספר אשר כל המעניין בו לומד על דרך, על משובות ילדתך, לצילומך משובות הצבאי, יכולותיך, ליהנות מיופי, הטבע והחירות. כישרונך הספרותי, אהבתך למשפחתך, לחבריך ולמשפחתך. תוך כדי עלתה השאלה הקשה מכל, מה קרה? הגענו בדרך לא קלה אל תיק החקירה, עברנו כבר כל אות וכל צו. דיברנו עם רבים מחבריך, נפגשנו עם גורמי צבא בכירים. כל זאת בכדי לנסות ולהבין, אולי כך נכון קצת פחות. תוך כדי נפגשנו עם אנשים טובים למשפחה, אשר עזרו לנו רבה. וביניהם אני רוצה להזכיר את ליאת, קצינת נפגעים, אשר עזרה ופתחה בפנינו כמעט כל זה. הביאו לנו כל חומר שנמצא, וממשיכה לשמור על קשר, ראובן חברך לשירות ממפקדת ישועה, מי שנבחר אותך באותה נסיעה האחרונה. אשר נצר את זכרך כל השנים, ואולי רק חיכה על היום ונוכל להסתכל על המשפחה. כמו כן את חבריך ומפקדיך, דרך בינך ושליל עובדים שלי המשלים. כל אלה עדיין חיים את הכאב ומחזיר. אנחנו כאן במקום זה כאות מסכימה נקייה של השם. במקום זה בו נקראו חייך, עומדים להמשיכי דרכה של המשפחה אשר תגדל עוד ועוד. אוהבים ובחרים. אני אספר קצת למחבים.